שבת שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור יומי, ה-22 באוגוסט 2008, יום שישי, שעת שקיעה בחוף גוטה. מה נגיד ומה נאמר, מזג האוויר עם ירידה קלה בטמפרטורות, אך גובה פני הים נותר ללא שינוי, גובהו נמוך מאוד, עד כ-30 סנטימטרים, וכמובן שלא מאפשר תנאי גלישה טובים. למרות זאת, בשביל הרוחצים בימים הקרובים וגם בתחילת השבוע, תנאי ים נמוכים מאוד, וים שלב ורגוע. זו הידעה הראשונית גם לגבי ניקיון חופים שיערך בשבוע הבא, יום שישי, ה-29 באוגוסט. אנחנו עד אז נתעדכן. המשך יום טוב ושבת שלום.